טוב, עמית תכין כאן ברכה בשם כולנו. כן. תקשיבו. כן, אני הברכה. אורן. מה? אני הברכה. הברכה היא לאבא. תודה רבה. אוקיי. טוב, אז אבא היקר, קצת באיחור, אבל בכל זאת אף פעם לא מאוחר מדי להזכיר לכולם שזה לא מדבר מלאו לך 70 שנה. 70 שנה בגמרא הוא גיל מיוחד וחשוב מאוד, והוא נקרא סיבה. אחריו מגיע גיל 80, הנקרא במקורות, אבן דרך כה חשובה במקורותינו, מן הראוי לציין, ואין הזדמנות טובה מזו שכולנו כאן מכונסים, סמוך בירושלים בירתנו, נהנים עם הילדים והנכדים. מעל במה זו אנו מאחלים לך ולאמא דינה אריכות ימים ובריאות טובה שנאמר. אני זה שלמה המלך, טובים השניים מן האחד. אוקיי, תמשיך ללמוד קבלה ולהעשיר את ידיעותיך. כאילו, אתה מתדבר לך. לא, לא הבנתי מה אמרה. רגע. כמאמר דוד המלך, והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ואיתו, וכל אשר יעשה יצליח. אוקיי, ובהזדמנות זאת, נאחל מזל טוב וחיים טובים גם לכרמית ואודי, שרק מתחילים בדרכם. מזל טוב ובריאות מכל המשפחה. מה? מזל טוב! David melech Israel.